היי חבר'ה, שוב בוקר טוב. בהמשך לסקירה אני רוצה להראות לכם את הדקס. הדקס יושב על כמו הניו זילנדי קאט ששלחתי לכם לפני פתיחת המסחר, על הרחבה מאוד קלאסית, מאוד קלאסית, הרחבה נקייה בגרף השבועי, ו ביומי אנחנו רואים מה שנקרא חיוויים של סוג של איתות לא הכי יפה, ובשבועי עדיין אם הוא ירד נוכל אולי גם לקבל איתות שבועי, למרות שהמומנטום השבועי לא יתהפך, אבל יכול להתהפך. לכן הדקס מאוד מעניין אותי, ונכנסתי פה לטרייד. אני אראה לכם את החשבון מסחר, גם אם זה יפסיד אני אראה לכם, בסדר? אני פה בטרייד, למעשה במספר טריידים, כאילו נכנסתי בכמה מנות על הדקס, בנוסף לטריידים שיש לי על האוזי ועל הקיבי, לא קשור, זה ראיתם כבר שבוע שעבר. בדרך כלל ירידה בדקס יכולה לכוון גם לירידה באוזי, ביורו, ונראה היום לקראת הנגיד האירופאי מה אומר, אבל כרגע המיקוד שלי הוא באוזי, בקיבי, בדקס, ואני מחפש גם להשתלב בקק 40. אוקיי, ורק שנייה אני אענה פה לצ'אט, רק שנייה אחת. אז זה טרייד שמעניין. העניין הוא גם פה, אני אומר שאם הוא ירד זה טרייד שאני ארצה להחזיק אותו. אני אומר לא יכול להיות שירידה תהיה פיפסים בודדים, אני מצפה פה למהלך בריא שיוכל אולי ללוות אותנו כמה ימים, כל עוד הרמה נשמרת. אני מדגיש, כל עוד הרמה נשמרת, במידה והיא לא תשמר אני אפסיד, אני אעוף בסטופלוס. נכנסתי פה במינוף גבוה, עומד יפה, מעבר לרמת התנגדות שיש לו פה, יש פה כאמור רמה די מדויקת. עכשיו, הוא היה ברמה הזאת כבר קודם, אבל לא בצורה מדויקת, וכרגע הוא הגיע אליה ללא ספק בצורה מדויקת, ולכן הדקס יכול להיות מאוד מעניין למחירה. בדרך כלל שהדקס יורד גם הקק יכול ליפול, אולי גם ה-UK 100, וזה יכול להשליך מן הסתם גם על היורו, גם על האוזי וגם על הקיבי, אבל בשעות האלה אולי יותר על היורו, אז שווה למעקב. אז זה לגבי הדקס, יש פה מתיחה קלאסית, הוא עומד בקריטריונים, גם אם טרייד לא יעבוד שווה להיכנס אליו. יש טריידים שגם אם מפסידים אומרים זה טרייד שהיינו צריכים להיות בו, לדעתי זה טרייד שצריך להיות בו, גם במחיר הפסד, ואני לקחתי על עצמי את הטרייד הזה. שוב אני מדגיש, בנוסף לטריידים נוספים שיש לי משבוע שעבר על האוזי ועל הקיבי. אז זה לגבי הדקס, ושיהיה בהצלחה.